זה איזה פתיחה. איזה פתיחה. אז כמה מילים. את כובשת את כולם. כל מקום שאת מגיעה, אפילו בשוק הכרמל ביום של גשם. יא, הייתי שם. אפילו להתנגע שם. פה יש הרבה פתחים. איזה קוצה פתיחים! זה תרומה, רק אנחנו... את יודעת לפעם, את תומכת ואומרת, אל תדאגו, יהיה בסדר. אז מכולם אני מפרגן ואומר, זכיתי, את האישה של חיי, תודה על היושב במרומי. נראה. וואו. וואו, הלך עד הסוף.